אני לא אזיז את זה, אני... קדימה, אולג. אתה יודע בדיוק מה אתה צריך לעשות, קדימה. צודק! קדימה. מה אתה עושה? אין הדבר עומד בפני הרצון, אתה... אוקיי, אבל אולי נגיד תשתמש בשפרף, נגיד. רעיון מצוין. מה אתה עושה? אולג! תשתמש בשרפרף! תשתמש בשרפרף! קדימה! אולג! תעמוד על השרפרף, נו! אתה יכול! אתה יכול! אתה יכול! כן! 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 אולג! כן! אוקיי! נו! אוף, אני לא יכול! כנראה שיש לי פחד גבהים, אז עכשיו אני כבר לא אהיה מקשיב חלומות, ובטח כבר לא יהיה לי טאפו צ'יפציון אתה. אולג, נו! אולג, אתה לא תריך אבל כל כך להתעצבן, אני אעזור לך ב... אולג, נו! טוב, ילדים, הפחד של אולג הוא באמת פחד חמור, אבל אנחנו נעזור לו להתגבר עליו ביחד. כי אולג אומנם מפחד מגבהים, אבל יש עוד דבר שהוא מפחד ממנו, נכון? וזה ג'וקים, נכון? בגלל זה מה שאני צריך מכם, זה כשאני אספור לכם 2-3, אני צריך שכולם פה יצעקו בכל הכוח ג'וק. אל תשאלו למה, פשוט תעשו את זה וזה יעבוד. אבל בואו רגע נבדוק שאתם הבנתם אותי, בואו ננסה את זה רגע. 2-3! לא, כנראה לא הבנתם אותי. כדי שהטריק הזה על אולג יעבוד, אתם צריכים לצרוח כל כך חזק, שאנשים יחשבו שכאן, באזור התעשייה של שער בנימין, יש מכת ג'וקים אדירה. בואו ננסה את זה שוב. יותר טוב, אבל רק כשאני מסמן לכם. רק כשאני מסמן. בואו ננסה את זה פעם אחרונה. 2-3! מצוין! עכשיו, תהיו בשקט, אני קורא לו, תהיו בשקט. אולג! מה אתה רוצה? אולג ידידי! מה? אולג, אני והילדים מצאנו את ה... אולג, לי ולילדים יש את הפתרון המושלם בשביל ה... פתרון לבעיה שלך! יופי! אתה רוצה שנפתור לך את פחד הגבהים? כן. אתה רוצה שנגלה לך את הפתרון? כן. אתה בטוח? כן. בסדר! באמת אני מרגיש טוב, קל, רענן ונעים. אתה לא מרגיש מוזר באיזשהו אופן? אני? מפחד ממשהו? לא, אין לי פחדים, אני מרגיש מצוין, תודה רבה לך. כן? כן. אולג. כן? אתה על הגובה ולא מפחד. יונתן, תראה, אני על הגובה ואני לא מפחד. זה כאילו השתחררו ממני כל הפחדים. אני מרגיש טוב, קל, נעים וקל וטוב לי, כן? רבי, אני שמנת. אולג, אתה יודע מה זה אומר? שהגשמת את החלום שלך! יש! שהתגברת על הפחד שלך! יש! ומה מקבל ילד שהגשים אצלי חלום? תעתוצ'י! יותר טוב! נוצת זהב! אולג! אני רוצה לבחון אותך פעם אחרונה! אתה רואה את השרפרף הזה? כן! שים עליו רגל אחת! שים עליו רגל שנייה! תעלה על השרפרף! יש! אולג! הגשמת חלום ואתה...
מגשים חלומות אמיתי. לא אתה יודע מה עוד שאומר? מה? אנחנו עכשיו בדיוק עברנו על כל החומר שלך למבחן. המבחן, איך יכולתי לשכוח, הבוס הגדול שלי. תן לי לראות. להאמין בעצמך, לא להגיד לו. נכון, דמיון. שיתוף פעולה, התגברות על פחדים. דמיון, התגברות על פחדים, עברנו על הכל. אביר, אבל יש לי דבר אחרון ללמד אותך, וזה שיעור קטן על אמונה. אני אשיר לך על זה שיר, ואז נעשה תמונה של כל בית הספר למגשימי חלומות. יש לכל אחד מאיתנו ניצוץ קטן בלב, ניצוץ של אמונה. שאם נדע לשמור עליו ולטפח אותו, הוא יעזור לנו להגשים את כל החלומות. תקשיב לזה, ואז כולם נעשה תמונה ביחד. אתה מקשיב? כן. יש לך ניצוץ בלב, והוא יודע כשאתה אוהב, וכשאתה מאמין בו, כולם רואים היטב. יש לך ניצוץ בלב, יש לך ניצוץ גדול, אם תאמין בו אז תוכל הכל, לרוץ ולעוף ולצרוח ולגדול, כי יש לך ניצוץ גדול. שתלך בה, שתגשים כל מה שתבקש, ואם תזכור תמיד את מה שבלבך, תאמין שבלבך עוד יש. עכשיו אני רוצה להזמין את כל הילדים המתוקים לבוא לקדמת הבמה ולעשות איתי תמונה של בית הספר למגשימי חלומות. בואו כולם, לא לעלות, לא לעלות, לא לעלות, בואו לידי. בואו אליי, בואו אליי, בואו אליי. כולם, כל מי שרוצה להצטלם ולנופף לשלום למצלמות. וואו, כמה ילדים, איזה כיף לנופף. הדרך מחכה לך שתלך בה, שתגשים כל מה שתבקש, ואם תזכור תמיד את מה שבלבך, תאמין שבלבך עוד יש. שתי ידיים עכשיו, שתי ידיים. יש לך ניצוץ בלב, והוא יודע כשאתה אוהב, לפרוס ידיים לצדדים, כשאתה מאמין בו, כולם רואים היטב שיש לך ניצוץ